שאנחנו עושים בסדרות. זה הדבר היחידי שאפשר להעביר בו את הזמן. אין פעילויות, אין שום דבר בעיר הזה. חוץ מהמקומות האלה שאנחנו יושבים ומעבירים את הזמן, אין שום דבר, שום דבר. פחדים לצאת החוצה אפילו, מה לעשות? עוד לא כלום, עדיין שום דבר. אתה מחפש מזל? לא בתחנה הזאת. קובי, כמה זה חמש? תשאיר אותם בצד אחר. השקעה של 20 שקל, לקחתי מ-40 שקל. לא טוב, חצי יום, חצי יום עבודה. לא רע. הייתה לי למשל תאונת דרכים, ולא נפגעתי. אז זה מזל. כן. הלו. נו, אז אני אלך הביתה? יני! בית עבוד לבן הקסם! אצלי בבית! ואלוהים, אצלי בבית! עיר ריקה, עיר רוח רפאים, אין פה, עיר רפאים. הילדים האלה סובלים, הילדים המסכנים האלה שלא יכולים לגדול בשקט, שפתאום הראש שלהם מתהפך לגמרי. עדיף לעבור לעזה, לגור עם החמאס, אנחנו יותר בטוחים. מילאתי טוטו. ובשעה 2 יש שידור ברדיו של המשחקים. אני שומע רדיו, נרדמתי. אני חולם עם האחיין שלי. כשהוא פותח את הדלת, נכנס מים לחדר שלי. מים בחלום זה כסף. באמצע החלום נבהלתי. אמרתי לו, סגור את הדלת. בחלום, אמרתי לו, סגור את הדלת. ברגע שאמרתי לו, סגור את הדלת, נסגר המזל. כל הבית התפרק בעצם. ואנחנו חיים פה בסכנה. רולטה רוסית. זה היה הגבול הכי שקט, עד שהתחילו הקסאמים. במשך איזה 40 שנה זה היה גבול שקט. אני זוכר, היינו ילדים קטנים, היינו הולכים לשם. אתה שלחת לוטו או טוטו? לא, פעם בשבוע, ביום שבת, זהו. בשביל המתח. יום שבת אתה שומע רדיו ומקשיב לכדורגל. אז אתה במתח. אני אוהב מתח.